היום 7. אני לא רוצה לזייף לכם חיוך, אני די לחוצה, נסערת, אני לא תמיד שמחה. בוא נגיד מה שאני אוהבת בוולוג כל יום, שאני באמת מראה לכם מה עובר עליי. אז כן, זה החיים שלי, לא כל יום אני שמחה, ואתם יודעים, עכשיו השעה כבר 2:49. אין, זה מה שיעשה אותי מאושרת בחיים, כל הכלבים החמודים האלה. וואלה, אני לא בן אדם שמתלונן. אין לי על מה להתלונן, באמת, אני זכיתי בכל כך הרבה דברים טובים, אבל כמו כל בן אדם, עבר עליי יום לא טוב עד לשעה הזאת בדיוק, ועכשיו זה קצת נגמר, עדיין לא. לא משהו כל כך שבא לי לשתף, כי זה יותר קשור לעבודה. אני קמתי מוקדם, רגיל. מהבוקר אני בלחצים מטורפים. עשיתי מלא מלא סידורים שהייתי צריכה לעשות. על הדרך הגיעו מלא שליחים, והייתי צריכה לצאת מהבית הזה 1,000 פעם, לחזור. לענות לטלפונים, בדיוק מתקשרים אליי שוב. ואני לא מקובלת, חברים. הלו, סבבה, תודה. עוד שליח הגיע, ואני תוך כדי כל הסידורים האלה מנסה גם לערוך לכם את הוולוג מצא שעלה לכם כבר, אם לא ראיתם, קישור בתיבת מידע למטה. זה היה עם האחיות שלי, גם יש שם תשובה למה חזרתי הביתה. והספקתי לערוך את הוולוג, לעשות טאמבנייל, ואז מודיעים לי כל מיני דברים מלחיצים, ואני כולי נכנסת לסרטים, ואפילו היה לי התקף חרדה קטן, ולמזלי ישר התקשרתי לאלרום, דיברתי איתו, הוא הרגיע אותי. אמרתי, אני לא יכולה להתחיל את הוולוג עד שאני לא נרגע. אני לא רוצה לבוא אליכם בכזה, ייי, הו-הו, כי זה פשוט לא אני. כשאני שמחה, אני שמחה. כשאני לא שמחה, אני לא שמחה. לא יודעת, פחות רציתי לצלם לכם את הרגעים שאני כזה, מה לעשות? ולצלם לכם את ההתקף חרדה שלי, זה לא משהו שאני פתוחה להראות כרגע. מתקשרים שוב. הלו. תכלס, אני כן משתפת איתכם באמת הרבה דברים מהחיים שלי, לא הכל, בכל זאת אני שומרת חלק לעצמי. וואי, אני נראית כמו ביצה, שתבינו איך לא התייחסתי לעצמי כל הבוקר. מה שהיה אכפת לי זה פשוט להספיק כל מה שאני צריכה לעשות. אז יש פעמים שאין לי בעיה לשתף איתכם מה עובר עליי, ויש פעמים שלא בא לי. נגיד היום הייתי כל כך לחוצה שאמרתי, הדבר האחרון שאני צריכה לעשות כרגע זה להדליק מצלמה, כי להדליק מצלמה זה פשוט להוסיף לעצמי עוד מטלה, ואני לא יודעת אם אני אצליח לעשות הכל ביחד, כאילו, אני כן יודעת לעשות כמה דברים ביחד, אבל להוסיף לעצמי עוד משהו, זה פשוט, אמרתי, די, מיכל, את צריכה להירגע, את צריכה לנשום, יהיה בסדר. אני עכשיו סתם מסתובבת במעגלים בבית, מנסה כזה, תוך כדי להקל, למצוא את עצמי. אני מרגישה שאני מדברת למצלמה, וזה כמו הפסיכולוג שלי, כאילו, כל הזמן שאני חופרת במוח, אני אומרת, וואו, הייתה לי אחלה פגישה אצל הפסיכולוג. אז אפשר לומר שכולכם סוג של פסיכולוג. פסיכולוגים שלי, זאת מחמאה. אז תודה שאתם מקשיבים לי, זה ממש לא מובן מאליו. אני גם קוראת את התגובות שלכם, ואני רואה שאתם באמת מקשיבים למה שאני אומרת, אז כן, הכל טוב. אני צריכה כל הזמן להזכיר לעצמי, הכל טוב, יהיה בסדר מיכל, תרגי, תמשיכי במה שאת עושה, וזה בסדר לקחת הפסקה. לפעמים אני מרגישה שאני מעמיסה על עצמי יותר מדי בעבודה ובבית, בעבודות בית ובחברים ומשפחה וזה, ולפעמים פשוט צריכה לקחת הפסקה ולנשום. זה כל כך חשוב לבריאות הנפשית שלי, ואני הבטחתי לעצמי שאני אעשה את זה השנה, שאני אתן לעצמי גם זמן לנוח, שאני אדע מתי לעצור הכל ופשוט להיות עם עצמי. אין, אני אומרת לכם, זה חוק מרפי. תמיד כשאני עושה משהו, כשאני עסוקה, כשיש לי 1,001,000 דברים על הראש, פתאום כל העולם מתקשר אליי, כל העולם ישלח לי הודעות, כל העולם יצטרך משהו. ודווקא כשאני לא עושה כלום, כשאני סתם רואה נטפליקס, אז אף אחד לא שולח לי הודעות, אף אחד לא מתקשר אליי. וואי, זה מה זה משחרר לדבר מול המצלמה. פשוט לשפוך את הלב. אני חייבת להגיד שבדרך כלל אין לי התקפי חרדה. היה לי אולי אחד מאוד גדול בחיים, ועוד כמה קטנים. מה שהיה לי היום הוא היה התקף חרדה קטן, וכשאני נכנסת להתקף חרדה זה כל כך מלחיץ אותי. כל כך לא יודעת מה לעשות עם עצמי, ואני כאילו ממש מתחרפנת ופתאום כזה רועדת, נושמת בכבדות.
הבדידות, וכאילו כל המקום אטום עליי, קשה לי לדבר עם אנשים, קשה לי לתפקד, והלב שלי דופק ממש מהר, ואני כאילו לא מצליחה למצוא פתרון בראש. אם יצא לכם לחוות את זה גם, אז תכתבו לי, אני יודעת שהרבה אנשים עוברים את זה, ואני לא לבד, זה משהו שמתמודדים איתו. טוב, אני צריכה להתאפס על עצמי. יאללה מיכל, צי מזה. אני החלטתי שאני עושה לעצמי יום פינוק. נשארו עוד קצת דברים, אבל אני אסתדר, הכל טוב, בסוף אני מצליחה לעשות הכל. בדרך כלל אני לא ככה תחת לחץ, אבל הפעם משהו בזה הרגיש לי יותר מבדרך כלל. גם כי פשוט הודיעו לי איזה משהו בעבודה שהיה יותר מדי גדול, שפשוט ישר הפיל לי את הלב לתחתונים. יאללה, וואי, כואב לי הראש, לא שתיתי מים. אני עכשיו מפנקת את עצמי, אוכלת ארוחת צהריים, בא לי לאכול משהו לא שגרתי לצהריים, פשוט יש לי חשק מטורף לפנקקים, זה גם קשר לפסח, אפילו שעדיין לא פסח, אבל בסדר. תכלס, חשבתי לעשות היום בוולוג, כאילו ביום שלי, משהו אחר לגמרי, לא תכננתי בכלל לדבר על זה. אתם יודעים, תוכניות משתנות וככה זה החיים, ייי. כן, איזה צחוק מזויף היה לי עכשיו, אתם קלטתם את ה... אוקיי, די. אני צריכה לטרוף את הביצה במשך דקה. יאללה. ואני טורפת. וואי, יש לי לחצים חזקים בראש, נראה לי זה מהיום בבוקר. אין, מיכל, תפסיקי להתלונן, אני שונאת להתלונן, זה משהו שאני בדרך כלל לא נוהגת לעשות. אני גם שונאת שאנשים מתלוננים. לא יודעת, אני מעדיפה מחשבות טובות, מיכל. אני מדברת לעצמי עכשיו, כאילו, תכלס אני כל הזמן מדברת לעצמי, כרגע מול המצלמה, וכשזה עולה ליוטיוב אני כבר לא מדברת לעצמי. תתארו לכם כמה קטעים אני מורידה בוולוגים ולא מראה לכם, ואז זה אומר שבאמת דיברתי לעצמי, כי לא העליתי את זה. פשוט יש קטעים שאני אומרת, וואי, מיכל, דיברת כל כך הרבה שטויות, תורידי בעריכה, ואז מלא פעמים אני פשוט מורידה. מעניין אם אני בכלל אשאיר את הקטע הזה. עכשיו להוסיף מים, אני לא הולכת להשתמש בכל הדבר הזה. אני אשאיר גם לניקיטה. טוב, אני אוסיף קצת מים, כף של שמן, לערבב. אני אוסיף את התערובת. וואה, איזה ריח מתוק, אומי גאד, יואו, יש איזה ריח של עוגה. טוב, מספיק, זה יותר מדי. גרל, נראה too much, לא? ואני כולה בן אדם אחד. אולי אני אוסיף עוד מים, נראה לי. עוד מים, מיכל דופקת לעצמה את הפנקייקים, שמתי יותר מדי מים. אני סתומה ממה, ממה, מיכל מצובה סתומה ממה, ממה, אני כבר לא רשומה ממה, זה נראה כמו קאקי. זה אכיל? טעים. אבל לא הייתי ממליצה לאכול את זה ככה. זה כן בטעם של פנקק, אבל יש איזה טעם של מצה קצת. זה בגלל שזה קשר לפסח. נראה לי ששמתי יותר מדי תערובת, בגלל זה זה כזה קשוח. זה אמור להיראות יותר נוזלי. זה לא אמור לצאת ככה. לא, אני כזאת פייל. למה, למה, מיכל? לא, אוף. יצא לי גרוע, אני חייבת לתקן את זה. אני אוסיף עוד ביצה. כבר אמרתי לכם שאני אסון במטבח, נכון? אני לא הולכת לזרוק את זה. אם יש משהו שאני שונאת זה שזורקים אוכל. גם בצבא היה לי כל כך כואב לראות איך זורקים את כל האוכל שאנשים לא אוכלים. אומי גאד, הצלחתי! מבשלים עם מיכל, גרסת האסון. אומי גאד! יאה! פתאום אני לא אצליח להפוך את זה. נו! מה עשיתי? אופה, אבל הצלחתי, חברים! קבלו איך הכל מוכן? וואלה, כמו שאתם רואים, חלק יצאו לי שרופים וחלק יצאו לי דווקא סבבה לגמרי. מגרה, ימי. יצא טעים ברמות על. מלכלכת את עצמי מגיל אפס, אוי. כל כך פלאפי ורח. הפסקת צהריים, אני אראה עכשיו סרטונים ביוטיוב. בדיוק ניקיטה אלה סרטון חדש. אני אשים לכם קישור של הסרטון שלו בתיבת מידע. אומי גאד, גם סיוון אחותי. יואו, אני אשים לכם גם את שלה. אגב, אני יודעת שגבינה לבנה ופנקק זה שילוב מוזר, אבל תקשיבו שזה טעים. זה כאילו מתוק עם מלוח ביחד כזה. בכללי, אני מאלה שאוהבים לאכול חטיף מלוח, ואז לאכול איזה משהו מתוק. וככה כאילו, מתוק מלוח, מתוק מלוח. אש! גם אתם אלה שאוהבים ללקק את המכסה. אחרי שאני אסיים לאכול, אני אעשה מדיטציה.
לשחרר לחצים ולהתחבר לעצמי. מוזיקת מדיטציה. אופה. בוא נתחיל. 10 דקות. התחלנו. וואו, עוד שנייה נרדמתי. וואי, זה הרגיע אותי בטירוף וגרם לי גם להיות עייפה. הרגשתי כאילו עברה שנה, באמת, זה היה כל כך הרבה זמן וזה כולה 10 דקות. עדיין כל פעם שאני עושה מדיטציה לא מצליחה לנתק את המחשבות שלי, אני כל הזמן חושבת על דברים. נגיד עכשיו חשבתי על זה שאני צריכה לעשות מלא דברים. נגיד פעם קודמת שעשיתי מדיטציה, אז כל המדיטציה חשבתי על סבתא שלי שנפטרה, ולא הצלחתי להוציא את זה מהראש שלי, שפשוט בכיתי כל המדיטציה, ובסוף הייתי כולי כזה דמעות ועיניים אדומות. זה כן היה לי טוב לשחרר, אבל מצד שני זה כזה עשה לי רע שוב פעם לחשוב על הכל. אני רוצה להגיע לשלב שאני מצליחה לנתק את המחשבות מהמוח שלי כמו שעושים במדיטציה. אם יש לכם טיפים, מוזמנים לכתוב לי. הכאב ראש עדיין לא עבר לי מהבוקר. אני חושבת שאני אעשה לעצמי מסאז' בפנים. וככה... כאילו אני מנגנת על פסנתר. סורי אם זה נראה מוזר, אבל האמת שזה די כזה נחמד. כבר אמרתי לכם את זה כל כך הרבה פעמים, אבל מסכת פנים תמיד מרגיעה אותי, מרעננת לי את אור הפנים, אז זה של סבו קלם. מסכת בד חומצה הילרונית, או שהפנים יהיו נקיות, לא לשים מסכת פנים על פנים מלוכלכות. זה נראה כמו מטלית. זה פשוט לשים מגבון על הפנים, סתם לא. ואני ליצנית בעוד 3, 2, 1, אוח. תקשיבו, אני לא מבינה מה הקטע של המזג אוויר המוזר הזה. אובך, שמש, חם, קר, גשם. עברו 20 דקות, עכשיו אני אחשוף לכם איך אני באמת נראית. אני הנה מונטנה, חברים. וואי, זה כל כך ישן. ראיתם הנה מונטנה? לפעמים שאני מדברת על זה, אז יש כאלה שאומרים לי, מה זה? אתם חייבים לראות את זה. אני גדלתי על זה. ועכשיו אני רוצה לקרוא ספר. כן, אני מלא זמן לא קראתי ספרים. והגיע הזמן שאני אחזור לזה. הרבה זמן אני רוצה לעשות ואני כל הזמן דוחה את זה. בגלל כל מיני תירוצים של אין לי זמן, אין לי כוח. לקרוא ספרים זה חשוב. זה טוב להשאיר את הידע, את המילים שלנו, את הדמיון. ולי אישית מה שספרים גורם זה גם מרגיע אותי, אבל גם מוציא אותי מהמציאות שלי ושם אותי בסיפור אחר של מישהו אחר, וכאילו משכיח ממני את כל הבעיות שלי. אתם מבינים למה אני מתכוונת? פתאום אני מתעסקת בחיים של בן אדם אחר ולא בחיים שלי. כמו שנגיד אני באה ליוטיוב לראות את החיים של בן אדם אחר כי לא בא לי לראות את החיים שלי, וזה פשוט משחרר, מוציא אותך מכל היום שלך. רגע. היי. מה קורה? בסדר, מה איתך? לקחתי את המצלמה. תיארתי לעצמי, האמת. כן. לקחת כל כך הרבה זמן לפתוח ולגרום לי לעמוד בחוץ. מה לעשות? רציתי שיראו איך זה כשהאושר בחיי נכנס הביתה. וואו, בואי נגזים כאילו, בוא. מה, אתה אמור להתלהב מהמשפט שלי. לא, המשפט מאוד יפה. כולו ולוג. זה לא כולו ולוג. אנחנו לא כותבים ספר. יו, אפרופו ספר. בדיוק אמרתי שאני רוצה לקרוא ספר ואתה באת והפרעת. אוי, סליחה. אז אני אלך? לא, לא. הכל טוב, תישאר. אז פנתה אליי צופה שלי וסיפרה לי שהיא הוציאה ספר, שזה פשוט מדהים בעיניי שכבר בגיל צעיר היא מוציאה ספר. אני כל כך אוהבת לראות ילדים קוראים ספרים וכותבים ספרים. גם האחיות שלי אגב כותבות ספרים, וגם אני הייתי כותבת בתור ילדה, אבל אף פעם לא הוצאתי את הספרים האלה לאור ואני די מתאכזבת שלו. זה הספר, קוראים לו המסע המופלא של אמילי, ומי שכתבה אותו זאת גאיה בליקשטיין. היא בת 13 והיא לומדת בחטיבת ביניים, שתבינו שהכל אפשרי מכל גיל. כאילו עובדה, היא בחטיבה והיא כבר הגשימה את החלום שלה. אני כן רוצה מאוד לפרגן לה, גם כי היא צופה שלי, אבל גם כי זה כל כך מדהים בעיניי כשילדים יוצרים דברים כאלה והולכים אחרי החלומות שלהם. אני אקריא לכם את התקציר של הספר
הספר. לפני כמה שנים קרה משהו מטורף ומדהים לאמילי, ילדה יתומה שהתגוררה בפריז שבצרפת. אמילי הרגישה שאין לה אף אחד בעולם, אך משהו שזעזע את עולמה גרם לה לצאת למסע לחיפוש הוריה למרות כל המכשולים. האם אמילי תצליח לעבור אותם? האם תיכשל ותוותר? והאם תמצא חברות אמת? ניקיטה אוהב לקרוא ספרים. מה אתה אוהב לקרוא? פנטזיה? כן. אתם אוהבים לקרוא ספרים? אם כן, איזה ז'אנר? האמת שאני די זורמת. יאללה, קוראת ספר. וואי, אני ממש שקועה בספר. עצרתי ברגע עם הכי הרבה אקשן. וואו, זה ממש הכניס אותי לסיפור. פינת הדבר הטוב הולך למשחקים ונהנים. הדבר הטוב שקרה לי זה שחזרתי לחוג ריקוד שלי אחרי שנה שלא הייתי בו בגלל הקורונה. וואי וואי. איך אני מבינה אותך? אם נהנתם מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שעולים עוד ולוגים ממני. אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו חולצה אדומה. תפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוגים. אני חייבת להגיד שאני מרגישה הרבה יותר טוב. במיוחד כשניקיטה כאן, אז אני מרגישה מעולה. וגם בכללי, כל מה שעשיתי היום לגמרי כבר העלה לי את המצב רוח. אז תודה שהייתם איתי. שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.